כשנעליים מתנשקות. בקריקטורה של עימאד חג'אג' אפשר לראות בצד ימין נעל שמזכירה קצת את בנימין נתניהו, ובה דגל ישראל על התחתית של הרגל. בחלק השני אנחנו יכולים לראות נעל עם קצת זיפים, ועליה כתוב המשטרים הערביים. הקריקטורה מתייחסת לתהליך הנורמליזציה שעובר העולם הערבי עם מדינת ישראל. עוד בשנות ה-70 מצרים ובשנות ה-90 ירדן חותמות על הסכם שלום ומכירות במדינת ישראל. יש מדינות נוספות שבקשר עם מדינת ישראל, בעיקר מתחת לשולחן. תשימו לב לשני דברים. בקריקטורה השימוש הוא בנעל. נעל הוא סמל מזלזל, דבר שאתה דורך עליו על האדמה. וכפי שאנחנו רואים, הקריקטוריסט עימאד חג'אג' לא אוהב את ההתקרבות של העולם הערבי למדינת ישראל.